בירור המקדש, יש תפקיד, כהנים, לוויים, כהנים. יש חוץ מהמקדש, מלוכה, יש מלך. אומר הנביא לזכריה, תגיד לי יהושע, תסיר מעליך הבגדים הצועים. יהושע אז, יהושע כהן גדול, הוא ראש הדרג הרוחני. דרג רוחני, יש לו בגדים צועים? איך אפשר לדבר ככה? אם אתה נשאר שווה נפש אחרי הפטרה כזאת, ולא הולך לברר מה זה, מה זה הבגדים הצועים האלה, אז מה עשית? אז מה קראת? יש נביא, זכריה, ישאלו אותך בסוף גיל 120, ציפית על ישועה. אין להם, כן, הרב ציודה לימד אותנו, זה התקרבו דברי הנביאים בימיך. נו, מה זה התקרבו דברי הנביאים בגדים צועים בימיך? רוב המפרשים אומרים, התבוללות. ברגע שממשפחתו של יהושע, כהן גדול, הייתה התבוללות, נשואים עם גוי, אז זה נקרא בגדים צועים. אז תנקה, תסיר, תפעל במשפחתך, שלא יהיו נישואי תערובת. טוב, אתה נרגע. אין במשפחתך נישואי תערובת. נכון, אתה לא יהושע כהן גדול, אבל אין לך בגדים צועים. אתה מסודר. אתה יודע מה, אחי? עוד דקה. יש מלבים. תסתכל גם על העם. אומר, מלבים? זה שהכהנים מבית חשמונאי, מפרק מסוים ואילך, נשארו במלכות. ולא חזרו להיות כהנים, זה ההסתאבות של בית שני. זה החריב את הבית. זה נקרא בגדים צועים. אתה נמצא לא בתפקיד שלך. זה צריך לראות כרואים את הפסוק הזה. אתה רוצה להגיע לתפקיד, ואתה לא צריך להגיע אליו. היכול להיות שיש לך בגדים צועים. אם יהושע כהן גדול זה יכול לאמר עליו, זה גם יכול לאמר עליי. תראו לעצמכם. הייתי מודיע יום אחד, אני רוצה להיות רב ראשי. נו? ואפילו היה לי משרד יחסי ציבור, שמראה איך אני מסוגל להיות כזה. זה לא היה בגדים צועים? בלי שום קשר לשאלה מה חושבים עליי, או מה מישהו אומר עליי, ונפגעתי עדים כאל נשמתי, כי אמרו לי בגדים צועים. אחי, זה מה שהפסוק אמר עליך. או לא. בסדר? עשית את הבירום, התנסית, שמעת את הקול האלוקי הזה שקורא לך, תברר, תנקה, סע הלאה, או לא.